פרק ד. ואישה אחת מן נשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את אדוני, והנושה בא לקחת את שני ילדי לו לעבדים. ויאמר אליה אלישע, מה אעשה לך? הגידי לי, מה יש לך בבית? ותאמר, אין לשפחתך חול בבית, כי אם אסוך שמן. ויאמר, לכי שאלי לך כלים מן החוץ, מאת כל שכנייך, כלים ריקים אל תמעיתי. ובאת וסגרת הדלת בעדך ובעד בנייך, ויצקת על כל הכלים האלה, והמלא תסיעי. ותלך מאיתו, ותסגור הדלת בעדה ובעד בניה, הם מגישים אליה, והיא מוצקת. ויהי כמלות הכלים, ותאמר אל בנה, הגישה אלי עוד כלי, ויאמר אליה, אין עוד כלי, ויעמוד השמן. ותבוא ותגד לאיש האלוהים, ויאמר, לכי מכרי את השמן, ושלמי את נשייך, ואת ובנייך תחיי בנותר. ויהי היום, ויעבור אלישע אל שונם, ושם אישה גדולה, ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מדי עוברו, יסור שמה לאכול לחם. ותאמר אל אישה, הננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא, עובר עלינו תמיד. נעשנה עליית קיר קטנה, ונשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, והיה בבואו אלינו יסור שמה. ויהי היום ויבוא שמה, ויסר אל העלייה וישכב שמה. ויאמר אל גחזי נערו, קרא לשונמית הזאת, ויקרא לה, ותעמוד לפניו. ויאמר לו, אמור נא אליה, הנה חרת אלינו את כל החרדה הזאת, מה לעשות לך? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא? ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. ויאמר, ומה לעשות לה? ויאמר גחזי, אבל בן אין לה ואישה זקן. ויאמר, קרא לה, ויקרא לה, ותעמוד בפתח. ויאמר, למועד הזה כעת חיה, את חובקת בן. ותאמר, אל אדוני איש האלוהים, אל תחזב בשפחתך. ותהר האישה ותלד בן, למועד הזה כעת חיה, אשר דיבר אליה אלישע. ויגדל הילד, ויהי היום, ויצא אל אביו אל הקוצרים, ויאמר אל אביו, ראשי ראשי, ויאמר אל הנער, שאהו אל אמו, וישאהו, ויביאהו אל אמו, וישב על ברכיה עד הצהריים, וימות. ותעל, ותשכיבהו על מיטת איש האלוהים, ותסגור בעדו, ותצא. ותקרא אל אישה, ותאמר, שלחנה לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, וארוצה עד איש האלוהים ואשובה. ויאמר, מדוע את הולכת אליו היום, לא חודש ולא שבת? ותאמר, שלום. ותחבוש האתון,
ותאמר אל נערה נהג ולך. אל תעצר לי לרכוב, כי אם אמרתי לך. ותלך ותבוא אל איש האלוהים אל הר הכרמל, ויהי כראות איש האלוהים אותה מנגד, ויאמר אל גחזי נערו, הנה השונמית הלז. עתה רוץ נא לקראתה, ואמור לה, השלום לך, השלום לאישך, השלום לילד, ותאמר שלום. ותבוא אל איש האלוהים אל ההר, ותחזק ברגליו, ויגש גחזי להוטפה. ויאמר איש האלוהים, הרפה לה, כי נפשה מרה לה. ואדוני העלים ממני, ולא הגיד לי. ותאמר, השאלתי בן מאת אדוני, הלא אמרתי לא תשלה אותי. ויאמר לגחזי, חגור מותניך, וקח משענתי וידך, ולך, כי תמצא איש לא תברכנו, וכי יברכך איש לא תעננו, ושמת משענתי על פני הנער. ותאמר אם הנער, חי אדוני וחי נפשך אם אעזבקה, ויקום וילך אחריה. וגחזי עבר לפניהם, וישם את המשענת על פני הנער, ואין קול ואין קשב. וישוב לקראתו, ויגד לו לאמור, לא הקיץ הנער. ויבוא אלישע הביתה, והנה הנער מת, מושכב על מיטתו. ויבוא, ויסגור הדלת בעד שניהם, ויתפלל אל אדוני. ויעל, וישכב על הילד, וישם פיו על פיו, ועיניו על עיניו, וכפיו על כפיו, ויגהר עליו, ויחם בשר הילד. וישוב וילך בבית, אחת הנה ואחת הנה, ויעל ויגהר עליו, ויזורר הנער עד שבע פעמים, ויפקח הנער את עיניו, ויקרא אל גחזי ויאמר, קרא אל השונמית הזאת, ויקראיה ותבוא אליו, ויאמר, שאי בנך, ותבוא ותיפול על רגליו, ותשטחו ארצה, ותישא את בנה ותצא. ואלישע שב הגלגלה, והרעב בארץ, ובני הנביאים יושבים לפניו, ויאמר לנערו, שפוט הסיר הגדולה, ובשל נזיד לבני הנביאים. ויצא אחד אל השדה ללקט אורות, וימצא גפן שדה, וילקט ממנו פקועות שדה מלוא בגדו, ויבוא ויפלח אל סיר הנזיד, כי לא ידעו. ויציקו לאנשים לאכול, ויהי כאוכלם מהנזיד, והם צעקו, ויאמרו, מוות בסיר, איש האלוהים, ולא יאכלו לאכול. ויאמר, וקחו קמח, וישלך אל הסיר, ויאמר, צק לעם ויאכלו, ולא היה דבר רע בסיר. ואיש בא מבעל שלישה, ויבא לאיש האלוהים לחם ביקורים 20 לחם שעורים, וחרמל בציקלונו. ויאמר, תן לעם ויאכלו. ויאמר משרתו, מה אתן זה לפני 100 איש? ויאמר, תן לעם ויאכלו, כי כה אמר אדוני, אכול והותר. וייתן לפניהם, ויאכלו, ויותירו כדבר אדוני.